השבוע איכשהו עלה המון נושא הפחדים. הרבה אנשים ביקשו קריסטלים לפחדים. אז חשבתי לספר גם לכם. אחד הקריסטלים שאני אוהבת להמליץ עליו זה הליפידולייט, מכיוון שהליפידולייט הוא מקל ראש מעומס מחשבות, שאנחנו כל הזמן טרוטים וחושבים וחושבים. פחדים הרי הם בסופו של דבר סיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו. מחשבות, כל מיני דברים שעולים, מה יהיה אם ככה ומה יהיה אם ככה. הליפידולייט מקל פחדים בזה שהוא פשוט מקל את הראש מעומס מחשבות. כמו כן אני אוהבת להמליץ על קריסטלים כמו המוינסטון ריינבו או הפנינה, שמחברים לעני הפנימי, למי שהיינו כשהיינו תינוקות לפני שנולדו הפחדים, לרודוקורסייט שמשחרר מטראומות רגשיות, והמתיסט שבתקופות קדומות שימש לוחמים להגנה, לוקחים אומץ והגנה למלחמות, למסעות. אז שיהיה יום נפלא ונטול פחדים.